היזם הישראלי, מה שמייחד אותו מעבר למוח היהודי וכל הקלישאות שאנחנו מכירים, זה היכולת שלו להמשיך ולהתקדם גם כשהוא מקבל את הלא, לא, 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 לא. היכולת והנחישות הזאת והיכולת התמדה הזאת שהוא כל הזמן ממשיך בדרך, זה משהו שהוא מדהים. היא מספרת את זה על עצמה, אני יכול לספר את זה על עצמי. אז רק נגיד שזה, אנחנו, בוקר טוב לאורן כוכבי, שאתה יזם. בכיף. לא, אבל תמשיך, אני מקשיבה. אנחנו מקום שני בעולם הסטארט-אפים, בפיתוח סטארט-אפים. ישראל היא מקום שני רק לסיליקון ואלי, ממה שקורה כאן מבחינת האקוסיסטם, מבחינת המערכת שתומכת בסטארט-אפים. אנחנו סופרים כרגע כ-4,800 סטארט-אפים במצב נתון שפתוחים ועובדים בישראל. זה מספר שהוא משוגע, זאת אומרת, אין דרך אחרת אפילו להגדיר את זה. אז למה? איך זה? מבחינת השקעת ההון סיכון שקורית בישראל, היא הגבוהה ביותר בעולם פר בן אדם. כמות הפטנטים פר בן אדם היא הגבוהה ביותר בעולם. יש כאן, את יודעת, זה התקבצו לכאן כמה סיבות. קודם כל זה היזמים, זאת אומרת, אין משהו שהוא יותר טוב מהיזמים והמדענים והטכנולוגים ואנשי הפיתוח הישראלים, שכן, כושר ההתמדה, כושר הנחישות, הרצון שלהם, האופי היזמי. אבל אתה יודע, מה ההבדל בינינו לבין היזמים באיטליה, היזמים לא יודעת איפה בספרד? אני חושב שגדלנו באיזושהי מערכת כזאת שגורמת לך להוציא ממך את הטוב ביותר. מה, הצבא, המיליטנטיות? הצבא הוא טריגר שגם גורם לאנשים ללמוד איך לנהל אנשים אחרים, ואיך לעמוד במצבים נורא נורא קשים, להתמודד איתם ולא לוותר. סיבולת. יש פה סיבולת עמוקה, יש פה, כן, האנשים פה לא מוותרים, וזה הדבר העיקרי. מעבר לכל, יש כאן מוח מאוד מאוד גדול, יש כאן יכולות של אנשים שהן פנטסטיות, וגם, את יודעת, יש תנאים גיאוגרפיים שאפשרו לנו לצורך העניין לחברות ישראליות, כשהן מקבלות השקעה, הן מוכרות את האחוזים שלהן במחיר נמוך יותר מחברות אמריקאיות. זאת אומרת, הערכות שווי החברה הן נמוכות יותר, אז אנחנו מושכים יותר משקיעים חיצוניים, שמפזרים יותר השקעות על כלפי יותר חברות בפחות כסף. יש גורם לשוק הזה להיות יותר אטרקטיבי. יש פה עוד המון המון תוכניות בשוק הזה, ויש כאן דבר שהוא מיוחד מאוד לעומת קהילות בכל העולם. יש כאן קהילה תומכת שאין שנייה לה. כל האנשים פה הם חברים נורא קרובים אחד של השני בעולם היזמות. זה דבר שאת לא רואה אותו לא בשווקים. אתה מדבר על קשרים? על קשרים ועל עזרה הדדית. כאילו, זה איזשהו סוג של תרומה. יש פה שוק שהוא מדהים. אנשים מתייחסים אחד לשני בצורה מדהימה. את לא רואה את זה באף שוק אחר, גם בחברה הישראלית, ואת לא רואה את זה בקהילות יזמיות מסביב לעולם. יש עשרות, על גבי עשרות, תוכניות שאנשים עושים בהתנדבות ומסייעים אחד לשני. אני ראש של תוכנית, לדוגמה, במרכז הבינתחומי שנקראת כיתת יזמות, שזה מסטודנטים עבור סטודנטים. לא מקבלים שום דבר ורק עוזרים לאנשים לפתח את המיזמים שלהם. אנחנו עובדים, יש קהילה מאוד מוכרת שנקראת סטארט-אפ סטדיום, קהילה של 18,000 יזמים שתורמים אחד לשני, מסייעים אחד לשני בלי עלות, בלי תרומה, בלי רווח, רק משתפים אחד את השני בכל דבר ומסייעים. מה צריך להיות ב-DNA של יזם כדי שהוא יצליח? שוב, היכולת הזאת... אני רואה שאת צוחקת. זה משהו שאני עוסקת בכל יום. יצירתיות זה דבר שהוא חשוב, ואני חושב שנגענו פה בעוד כמה תחומים. זאת אומרת, היכולת להקיף את עצמך באנשים שהם אנשים טובים, אבל לא מהתחום שלך. אני היום יודע איפה התכונות החזקות שלי ואיפה התכונות החלשות שלי. אם אני לא ידע לשים מסביבי את החברים והשותפים... את המנטורים הסביבה. אבל אתה, אני רוצה לדבר עליך כיזם ישראלי, נגיד, בעולם. דווקא המשהו הזה שיש לנו ישראלים, שיקראו לזה חוצפה, בדיוק זה מה שהתכוונתי להגיד, אבל אני קורא לזה תכלסיות. אנחנו באים, אנחנו שמים את הדברים על השולחן, אנחנו לא נכנעים לתכתיבים האלה של נימוסים וכל מיני חליפות ועניבות. את רואה יזמים ישראלים בסדרי גודל הכי גדולים עולים לבמה לעשות פרזנטציות עם סנדלי שורש, ממש, כן, ברמה הזאת. זה מקסים בעיניי. זה מקסים גם בעיניי. השאלה איך זה נראה באמת מבחוץ, אם אנחנו... לפעמים זה באוחרנו ולפעמים זה לטובתנו. השורה התחתונה היא שהתכלסיות הזאת, אנחנו באים, אנחנו אומרים, אני רוצה איקס כסף, אני רוצה להגיע לכאן, אני רוצה להגיע לשם. אני חושב שהוא נוגע בנקודה חזקה, כי אותי מאוד מרגש ומעניין לדעת מה הקוד הגנטי של אנשים שעשו את זה והצליחו. כל תחום דרך אגב. ואני רואה יותר ויותר את החוסר יכולת לקבל לא. ויותר מזה, אם מישהו אומר לך לא, את לא לוקחת את זה אישית. ברגע שאנחנו נדע לא לקחת את זה למקום של האגו, אז אנחנו במקום אחר. המון פעמים אני קיבלתי לא בחיים שלי, אבל תמיד לימדו אותי, אל תקחי את זה למקום שאת לא בסדר, את לא טובה, להפך. תמשיכי, תלכי למנטור הבא.
זה היה הדלק בעלו הזה, זה בדרך כלל הדלק במנועים של ה... אני מגייס כרגע כסף לחברה השנייה שהקמתי, ואתה נפגש עם משקיעים רבים, ואתה מקבל לא, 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 לא. אתה כל יום מקבל סתירה, זאת אומרת, להיות, לעבוד בסטארט-אפ, להקים סטארט-אפ, זה רכבת הרים. אתה יום אחד למעלה, אתה יום אחד למטה. מייל אחד יכול להקפיץ אותך לחלל, וטלפון אחר יכול לרסק אותך ליומיים. החוכמה זה ללכת לישון, לקום בבוקר, לכנס את השותפים שלך, ולחזור לשולחן העבודה. זאת אומרת, אין לנו ברירות, אין לנו את האופציה לא לעבוד. כשאתה הולך ומקים סטארט-אפ, אתה מאמר על עצמך, אתה מאמר על החיים שלך. אתה משקיע כסף שעבדת קשה מאוד בשבילו, אתה הולך להשקיע שנה במקרה הטוב ו10 במקרה הרע, שבהם כנראה גם לא תרוויח כסף, ואתה שם את עצמך במרכז. זאת אומרת, אם אני לא יהיה מספיק חזק, אם לא יהיה לי את הכוחות הנפשיים, כושר ההתמדה, היכולת לחשוב מחוץ לקופסה, להיות יצירתי, למצוא את הפתרונות, אני אתרסק. תשמעו, עם הטיפים האלה, אני חושבת שאני יכולה לשבת איתכם עוד שעה, אבל אפשר ככה להתחיל את השנה החדשה עם הרבה נחישות. תודה רבה לכם, שיהיה לכם שנה טובה. פרסומות ואחריהן, שיטה חדשה לחיים.